עירה אבירה. אתה מטייל בירושלים במסלול הירוק של טיילת החומות. תבקר בכיכר הרומית מתחת לשער שכם. נעמוד מקרוב על אופיין יוצא הדופן של חומות ירושלים, ונשקיף החוצה אל נופיה המרהיבים של העיר. הטיול מתאים לכל המשפחה. כך נעלה הליכה משקפת. זמן הטיול חצי יום. שמיים, איתנות למרות הכל, נישאות חומות ירושלים, משמרות את עברה המפואר של העיר. על טיילת החומות נצא להקפה כמעט מלאה של העיר העתיקה, שבמהלכה נצפה פנימה אל תוך העיר. נתחכך בצריחי מסגדיה ובמגדלי הפעמונים של כנסיותיה. ואף נעיף מבט החוצה אל נופי ירושלים המרהיבים, הנשקפים מכל עבר. נצא משער שכם. נרד בשער יפו, ונעלה חזרה לטיילת בחפיר המצודה. נמשיך עם החומה עד לשער האשפות הסמוך לכותל. מי שירצה לשלב ביקור באתרים הסמוכים ולחזור לטיילת, יוכל להשתמש באותו כרטיס במשך יומיים. שער שכם, השער הצפוני בחומות, נחשב ליפה ולמפואר בשערי ירושלים. נתחיל את הטיול שלנו באתר מיוחד במינו שנחשף מתחת לשער שכם. כל אתר שנחפר בירושלים מוסיף קטע קטן לפסיפס הגדול של תולדות העיר. על אחת כמה וכמה כאן בשער שכם, ש מוזכר אך ורק במקומות מאוחרים יותר, ואילו כאן אנחנו נמצאים ליד השריד המרהיב של השער הרומי, איננו נזכר בשום מקום, וכל מה שאנחנו יודעים עליו הוא מהחפירות שנעשו כאן. ניכנס דרך שער זה אל הכיכר הרומית, לחוש מעט מן ההיסטוריה שלנו. אנו פוסעים על פני מרצפות אבן ענקיות, שהחריצים העמוקים בהן נועדו להגן על הסוסים בפני החלקה. על תולדות שער שכם אנו למידים מתערוכת צילומים ואיורים ומשרידי אבנים שנמצאו במקום. השער עוצב בתבנית שער ניצחון רומי, כשלפניו כיכר רחבה ובמרכזה עמוד ועליו פסל הקיסר. כך נראתה ירושלים בעיני מי שצירף בפסיפס את מפת מידווה, המפה העתיקה ביותר של ירושלים. אנו פונים לחדר המשמר של החיילים הרומיים. השחקנים רע קיימת. הנשק מרגמה לקליעת אבנים. הכדורים אבני בליסטה. אבני הפריחה שנתגלו מספרות לנו על תעשיית שמן במקום בתקופה הערבית הקדומה. מהמגדל נעלי במדרגות החצובות באבן לטייל את החומות. כאן, מעל הכיכר, נפרסת למרגלותינו העיר העתיקה. זה הזמן לקחת אוויר. מראות עוצרי נשימה ילוו אותנו מרגע זה. זהו מפגש אישי עם ירושלים, אחד לאחד. החושים מתאחדים לחוויה מרגשת עם כל הפעמונים, ניחוחות העיר והנוף המרהיב. ולצד החוויה, האפשרות להעמיק את הידע בתולדות העיר. 3,000 שנה קיימת ירושלים כעיר מוקפת חומות. אנו מהלכים על החומה האחרונה בסדרה של חומות ושערים שנבנו ונהרסו מאז הוקמה העיר. ירושלים שמחוץ לחומות נגלית ונסתרת לעינינו מבעד למערכת שיניות שנועדו לתת מחסה לשומרים.
מתחתנו נפרס הגן הלאומי של ירושלים, והוא ילווה אותנו לכל אורך הטיילת. נעבור מעל לשער החדש ונטייל לצד הרובע הנוצרי. בשער זה אפשר לרדת ולטייל באזור. בדרך לשער יפו, הנוף ישתנה עם הפניית המבט מצד אחד לצד שני. מכאן גגות הרעפים של שכונת ימין משה, ומכאן חצרות הבתים הצפופים של העיר העתיקה. נרד בשער יפו. מרחק של 3 דקות הליכה מביא אותנו אל חוצות היוצר. כאן נבקר בגלריות השונות ונתבונן קרוב בעבודתם של אומנים בסדנאות יצירה. משער יפו נעלה לכניסה הבאה לטיילת החומות, כשאנו עוברים לצד מגדל דוד, המוזיאון לתולדות ירושלים, אתר ייחודי ומעניין לכשעצמו. אנו עוברים מעל לשער ציון. מי שירד יוכל לראות את חזית השער מכוסה חורי כדורים, עדות למלחמה הקשה בפינה זו של העיר. אנו ממשיכים לצד הרובע היהודי, כשמתחתנו גן התקומה, בו נמצאים שרידי מבצרים מתקופת ימי הביניים. אנו יורדים החומה המניחה עם מבואות הכותל, שער האשפות והגן הארכיאולוגי האופל. טיול נעים לכם.